שלום צופים יקרים, כאן טל המציל, והיום יש לנו פרק מיוחד. אני לא יודע אם שמתם לב, חלק מכם מי שעוקבים קבוע אחרי הערוץ, אבל בשבועיים האחרונים אני לא העליתי אף סרטון, זה בגלל שהטלפון שלי היה בתיקון. וכך יצא שבדיוק הטלפון שלי חזר ליום האחרון של הבריכה, שזה בעצם מחר, אבל בוא נאמר שזה היום בשביל העניין המרגש. ורציתי לסכם את העונה הזאת והחלטתי לכתוב שיר בשביל הבריכה. אז עכשיו אני אקריא לכם אותו. זה הולך ככה. שיר לבריכה. או בריכה בריכה, כה קרה ויקרה, רטובה וצוננת. הנך מציפה בי את קולות השמחה והילדים. מימייך בצבע תכלת, ריח של כלור נודף ממך, וטעמך הוא כטעם החומצה. בכל בוקר פותחת את שערייך, וליבי נפתח גם כן. בערב שלווה ורוגע נוסחת על פנייך, קרן שמש אחרונה, ואני עורם את כיסאותייך. או בריכה בריכה, האביב מסמן את בואך, אך כעת זהו הסתיו שמסמן את לכתך. אני נכנס למים ולא חש דבר, מביט בשעון ומבין שכבר מאוחר, השעה 15:45, כולם לצאת מהמים.